חברים, היום נדמיין שאנחנו גיבורי על ויש לנו כוחות מיוחדים. אז מוכנים? קדימה, מתחילים! נזיז את זה בכוח המחשבה, ננקלי את זה עם כוח הקפאה, נחבר את זה עם לייזר מיוחד, נרים את זה בלי עזרה של אף אחד. כן, נרים את היד ונדליק את האור, אם בעיתה נעצור דחפור, נציל נקפוץ נצלול נעוף ונעזור. אני גיבור על שמתגבר, אני גיבור על לכולם עוזר, גיבור על שלא עוצר אם קשה לא מבטר, אני גיבור על מעולם אחר, אני גיבור על על כולם שומר, גיבור על תעשו לי גל, גיבור על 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 חלל. גיבורים, ממשיכים עכשיו בפים עם כוח תעופה, מרחפים עם כוח רחיפה, שתי מחיות לחלל כבר נעבור, ננשוף חזק ונעצור את המטאור, נרים את היד ונדליק את האור, אם בעיתה נעצור דחפור, נציל נקפוץ נצלול נעוף ונעזור. אני גיבור על שמתגבר, אני גיבור על לכולם עוזר, גיבור על שלא עוצר אם קשה לא מבטר, אני גיבור על מעולם אחר, אני גיבור על על כולם שומר, גיבור על תעשו לי גל, גיבור על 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 חלל. אופס, אני רואה שמטאור מתקרב לכדור הארץ, חייבים לעצור אותו. בואו נתאמן כדי שיהיה לנו מספיק כוח, קדימה. שרירים, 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 קופצים, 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 רצים, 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 שתיים, שלוש, שקט. שרירים, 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 קופצים, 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 רצים, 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 שתיים, שלוש, שקט. שרירים, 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 קופצים, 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 רצים, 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 שתיים, שלוש, שקט. נרים את היד ונדליק את האור, אם בעיתה נעצור דחפור, נציל נקפוץ נצלול נעוף ונעזור. אני גיבור על שמתגבר, אני גיבור על לכולם עוזר, גיבור על שלא עוצר אם קשה לא מבטר, אני גיבור על מעולם אחר, אני גיבור על על כולם שומר, גיבור על תעשו לי גל, גיבור על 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 חלל. אני דרור רמי, אל תשכחו להירשם לערוץ.